שלום, אנחנו רק נחכה לאט לאט שאנשים יצטרפו, וגם כי אחר כך זה עולה בכל מיני מקומות, אז שאני אוודא שאני לא מדברת לעצמי. למה זה לא מתחבר, אבל לטוויטר זה אף פעם לא מתחבר, מה יהיה? ננסה שוב. עכשיו אני רואה את זה. נחכה 30 שניות שעוד כמה אנשים יצטרפו, ואז אנחנו נתחיל. בינתיים אני אגיד שלום לכולם. זה הקטע עם לייב, שאני לא יכולה להתחיל ישר, אבל אנחנו נחכה שכמה אנשים יצטרפו. ואתם יכולים אגב לכתוב בתגובות, היי, שלום לרן, שלום לטל, ושלום לכל מי שמצטרף. רגע, רק נקווה שהטוויטר עובד מגניב, ואני עושה שיתוף, ואנחנו מתחילים, ומי שמצטרף, מצטרף, ומי שמשלים אחר כך, משלים אחר כך. אז שלום לכולם, קוראים לי נטע, אני לא יודעת מאיפה אתם מגיעים אלינו היום, חלקכם מכירים אותי, חלקכם לא, ומי שלא, אני עוד מעט אסביר קצת עליי, אבל אנחנו פה היום לדבר על קלוד קוד ו-Remotion, וזה ממש בסדר אם אתם לא יודעים מה זה Remotion, וגם אם אתם לא יודעים מה זה כל כך קלוד קוד, ואם אתם מכירים את שניהם ועדיין לא יודעים איך לעבוד איתם, זה גם בסדר, אנחנו ממש נשתדל ככה לעשות סקירה קצרה פה על הכל. אבל לפני שאנחנו מתחילים לחפור, חשבתי שיהיה נורא נורא נחמד, במקום שאני אסביר הכל מאפס, להראות לכם משהו נורא נורא נחמד. אז אני אוסיף את זה. ואנחנו ממש, אנחנו נסביר הכל לאט לאט עוד שנייה, ואנחנו ישר על השנייה הראשונה צוללים ל-Remotion. מה שאתם רואים פה זה מה שנקרא סטודיו של Remotion, שזה נראה קצת כמו כזה After Effects או תוכנת עריכת וידאו, אבל זה לא באמת נועד לזה, כאילו אפשר, אבל לא באמת נעבוד עם זה ככה. אבל מה שהכנתי לכם על ההתחלה, פשוט ביקשתי אתמול מקלוד קוד, תכין לי וידאו קצר על הוובינר שאני הולכת לעשות על קלוד קוד וכל השאר. אז בואו נראה מה קורה שאני עושה פליי ונתחיל. רק שימו לב, יש לי פה גם אינטרו רגיל וגם אינטרו באנגלית, אנחנו גם על זה נדבר. בואו נעשה את האנגלית סתם בשביל הכיף שלנו, אז אני עומדת על זה ואני עושה עם העכבר, הוא מתחיל לרוץ לי. What we'll cover today, תכף אני אסביר הכל איך עשיתי את זה, מה זה Remotion, עם האייקונים מאוד חמודים שאני בכלל לא הייתי צריכה להביא, מה זה קוד, build me a marketing video, בת נטע, איך עושים את זה, בלי After Effects, בלי טיימליין, ובוא נבנה. כמובן יש את זה גם בעברית. אגב, אני יכולה פשוט לעשות ככה, תראו את זה יותר טוב, אני אראה את הגרסה בעברית. על מה נדבר היום? תכף אנחנו גם נעבור על הכל, אל תדאגו. מה זה Remotion? וכך הוא ממשיך. ותראו, אפילו את זה הוא עשה לי בעברית. בסדר. אז ראינו את Remotion, ככה נגיעה קטנה חמודה של Remotion מסביר לי על Remotion, ועכשיו אנחנו נתחיל את ההרצאה עצמה. הרצאונת אפילו. אוקיי. אז כמו שאמרנו, עכשיו ראיתם בטעימה מאוד מהירה מה זה Remotion וקלוד קוד, מה הם יכולים לעשות ביחד, אבל אנחנו עכשיו נעשה את זה בצורה קצת יותר מסודרת. דיסקליימר, זה לא הרצאה ממש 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 ארוכה, כי אנחנו פה באמת ל-45 דקות מקסימום. תרגישו חופשי לשאול שאלות, וגם מי ששומע את זה אחרי זה בהקלטות, תרגישו תמיד חופשי לפנות אליי, ובאמת המטרה של היום זה להפגיש אתכם עם זה, ולתת לכם עצות איך להוציא מזה דברים טובים. אז, מה נדבר היום?
מה זה רימושן, איך זה עובד עם קלוד קוד, למה זה מתאים, כי זה מתאים להמון דברים, בעיקר אני רוצה להדגיש את האוטומציות, שאפשר לעשות עם זה המון דברים בצורה אוטומטית, ותכף נראה פרוגרמטית גם, תכף נראה מה זה, ונבנה בלייב משהו מאוד מאוד חמוד. אז יש לנו הרבה להספיק, אז אני רק אגיד באמת למי שלא מכיר אותי, אז אני נטע, התחלתי את הדרך שלי במרקטינג, בסוכנויות מרקטינג, עברתי לפרודקט, האמת שהתחלתי בבצלאל, אחרי זה עברתי למרקטינג, ניהלתי מוצר בשנים, ואז עברתי לפיתוח תוכנה, לפני ה-AI, והיום יש לי כמה תוכנות לחברה שקוראים הדיגיטלית, ואני מדי פעם עושה מה שאני עושה עכשיו, שזה להעביר כל מיני הרצאות נטו, כי אני מאוד אוהבת לשתף מידע, פשוט בחודש האחרון השתמשתי כל כך הרבה ברימושן, אמרתי יאללה אני חייבת לשתף את זה, ויש לי קהילת קטנה של 100 ומשהו נשים בילדריות טכנולוגיות, כלומר מתכנתות שעובדות סולו על מוצרים שלהם, ואני גם מייעצת לחברות, ובעיקר מכורה לטוויטר, אז אתם מוזמנים לעקוב אחריי. אז בוא נצלול. מה זה רימושן? אז זה כמו שכתוב פה, זה ספריית קוד פתוח, open source, שזה אומר שזה בנוי בקהילה בעולם, וכל אחד יכול לתרום ולשפר אותה. וההבדל בינה לבין כל מוצר של סרטונים, של עורכי וידאו וכל דברים כאלה, זה שזה מבוסס קוד. כלומר, תראו את זה בפועל, איך זה נראה בעיניים, אבל לא פשוט לוקחים סרטון ממצלמה או משהו כזה ומתחילים לעשות קאטים, אלא עובדים עם המחשב ובונים את זה עם ריאקט. ריאקט זה, כל המתכנתים פה שיודעים, זה בעצם איך אנחנו היום, אחת הדרכים לבנות פרונט-אנד, כל הקוד של הפרונט של פוגש את הקליינטים שלנו, עובדים עם זה בקלוד קוד עם פרומפטים, לפני קלוד קוד, רימושן זה דבר שקיים 4 שנים, לפני קלוד קוד עדיין עבדו עם זה עם קוד, אבל פשוט היו צריכים יותר לתכנת את זה ממש, כמו שהיינו עובדים פעם, וזה דינמי, ואפשר לעשות עם זה אוטומציות, שזה בעצם החוזקה ולמה זה חוסך המון זמן. איך זה עובד עם קלוד קוד? כמו שאמרתי, זה סקיל שפשוט מתקינים במשפט אחד, תכף נראה איך, אומרים לקלוד קוד מה רוצים, והוא מרנדר. מה זה מרנדר? הוא פותח לכם את הסטודיו הזה, כמו שראיתם בתחילת הוובינר הזה, לא חייבים לעבוד עם הסטודיו, אפשר פשוט שייצר את הקבצים בלי אפילו לראות, אבל מן הסתם זה יותר קל להסתכל על זה. אוקיי. למי זה מתאים? אז כמו שאתם ראיתם בהתחלה, עשיתי מין סרטון חמוד כזה שמציג לנו את הוובינר, אז אתם יכולים לדמיין, אפשר לעשות עם זה גם כל אנשים שיש להם אתרים שהם רוצים נגיד לשווק שם איזה קורס או כל מיני דברים כאלה, אבל בעיקר אני אוהבת להשתמש בזה לממשק, מה שכתבתי סרטוני UI, תכף נראה חציתי את זה באחד המוצרים שלי, למה? כי בעצם יש לי כבר קוד בייס וכולו כתוב מן הסתם עם ריאקט, מאוד קל לקלוד קוד להבין איך לתפוס את הקומפוננטה או לתפוס את הרכיב הזה בתוכנה שלי, ולעטוף אותו באיזו צורה מרקטיאלית חמודה. אוטומציה של סרטונים, כמו שאמרתי, זה החלק הכי מגניב, תכף נראה מה זה אומר, אבל אני כבר אתן רמז, כמו שראיתם היה לי גרסה גם בעברית וגם באנגלית, אני לא הייתי צריכה לשנות של דבר, פשוט אמרתי לו אני רוצה את אותו דבר באנגלית, והסיבה שהוא יכול לעשות את זה, זה בגלל שיש לו בעצם הרכב מסוים של תוכן, והוא פשוט עושה, מזריק את השינויים, את העברית במקרה הזה. ואנימציות, יש גם המון דרכים לעשות אנימציות, באמת שהשמיים הם גבול כמו כל דבר שקשור ליצירתיות, אנחנו היום באמת ניגע בבסיס, אבל תדעו שאפשר באמת להשקיע ולעשות דברים עם 3D וכאילו דברים ממש משוגעים. דוגמאות לאוטומציות, כי אני רוצה שזה יהיה לכם באמת כל הזמן בראש, סרטוני אונבורדינג, תכף אני אענה על שאלות, סרטוני אונבורדינג, תחשבו בגלל שיש פה משהו פרוגרמטי, כל דאטה שמגיע לנו בעצם למוצר, נגיד במקרה הזה אם יש לי רשימה של יוזרים חדשים שנכנסו, אני יכולה בעצם לעשות פרוגרמטיק, לייצר להם וידאו ולהעלות להם את זה ולהראות להם את זה בצורה דינמית. השקת מוצר, כמו שאמרתי, ספורט, e-commerce, תחשבו שיש לי 100 מוצרים שאני יכולה פרוגרמטיקלי בבת אחת באיזה לופ כזה מאוד חמוד לעשות המון סרטונים, ובאמת זה מלא דוגמאות, אבל באמת שאתם יכולים רק לדמיין. ועכשיו לפני שאנחנו קופצים לבנייה שלנו ביחד, אני רוצה להראות לכם, זה בסדר שאתם לא מבינים מה כתוב פה, אני רוצה להראות לכם שנייה מה אני עשיתי באחד המוצרים שלי. אוקיי, רואים את זה, מגניב. אז יש פה איזה אתר, זה איזה תוכנה של לניהול סדנאות חינוכיות שאני מוכרת באירופה, בכל מיני שפות, אני פה על האנגלית עכשיו בשבילכם. בגדול,
עשיתי לא מזמן איזה כזה מייק אובר לכל ה-UI של התוכנה וגם של עמוד הנחיתה, ורציתי להראות את הממשק. אז יכולתי לעשות צילומי, כאילו סקרין שוטס, נכון, של הממשק, ולשים את לרנדר את זה בזה, אבל העניין הוא שממשק א' הוא משתנה לא מעט, תלוי בתוכנה, אבל הוא נוטה להשתנות, ודבר שני, זה לא כיף, והרבה פעמים זה נראה די רע. אז אמרתי ל-Remotion, תפוס לי את הקומפוננטות, אני רוצה לעשות עמוד נחיתה, ותעשה לי אנימציה לקומפוננטה. אז זה ככה נראה הדשבורד, זה האנימציות שהוא עשה לבד. הוא גם אגב עשה לי את כל האייקונים האלה, פה אין שום דבר במושן, אבל לא משנה, הוא עשה לי את הקונספט הזה, כולל את האייקונים, אז חשוב לי גם שתדעו שהוא יודע לעשות את האייקונים, ועכשיו אנחנו הולכים לראות כל מיני סקשנים של המוצר, אוקיי? אז יש פה Manage your workshops for one central place, זה כאילו הדשבורד, Onboard participants, אז הוא עשה לי מין אנימציה חמודה כזאת של Onboarding, יש לי במוצר סרטונים וקוויזז וזה, אז הוא עושה לי אנימציה של איך זה נראה, וככה הלאה וככה הלאה וככה הלאה. פה הוא עשה לי כזה סקייג'ול, כי יש לי שם איזה סקייג'ול, מאוד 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 חמוד. העניין הוא, מה שאני רוצה שתבינו, זה שממש לא נתתי לו הרבה הנחיות. כאילו ההנחיה הייתה באמת, תתפוס את הקומפוננטה ותציג לי את זה בהתאם. למה לא הייתי צריכה לתת לו הרבה מידע? מהסיבה הפשוטה שיש לי פה טקסטים. זאת אומרת, הוא הבין, והוא זה קלוד קוד, הבין את הקונטקסט, הבין מה אני רוצה, מה הבנפיט של המוצר, ולפי זה הכין לי. האם זה יצא בול מה שרציתי בפעם הראשונה? כנראה שלא. היה פה אינטראקציות, אבל בסדר. הוא הביא אותי ל-80%, וזה מה שאני תמיד אומרת לאנשים, הוא מביא אותנו ל-80% מהמקום שאנחנו רוצים להיות פה. אז עכשיו אני רוצה שנייה לחזור לפה. רגע, אולי אני שנייה אעצור, מדובר רק על סרטוני מושן גרפיים, לא, כאילו, אני לא ממש מבינה מה שאלת, אבל כמה זה מ-CSS, תכף תראו. אוקיי, אז אנחנו עכשיו שנייה פותחים את ה-IDE, אני חייבת לציין שלא נכנסתי ל-IDE, שזה איפה שמתכנתים פעם כתבו קוד, הרבה חודשים, אבל לכבוד האירוע הזה אני נכנסתי לקרסר, ובשביל זה רגע אני צריכה לשתף איתכם את ה-IDE, בוא נראה רגע, אנחנו נצלול לזה, בינגו, אוקיי, אני אזיב את זה לפה, לא לפחד, ללא מתכנתים, זה נקרא IDE, אני חושבת שהיום גם לא מתכנתים התחילו להכיר מה זה נקרא IDE, אבל בקיצור פעם זה איפה שהיינו כותבים את הקוד, אני פתחתי פה מסמך ספציפי, אבל ככה זה נראה, זה קרסר, אנחנו עכשיו בתוך קרסר, ומה שאתם רואים פה בצד, זה בעצם האתר שלי, הדיגיטלית, אני תמיד משתמשת בו בוובינארים מהסיבה הפשוטה שהוא מאוד מאוד פשוט, הוא על React, ואין בו כל מיני API codes ו-secrets ודברים חשובים. בקיצור, מה שאנחנו רואים פה, כמו שאמרתי, זה מה קורה אחרי שאתם מתקינים Remotion, אוקיי? עכשיו, איך מתקינים Remotion? אני תכף אשתף אני לא רוצה לקפוץ מזה עכשיו, אבל בגדול, אם הולכים ל-remotion.dev, יש שם משפט אחד שעושים לו copy, נותנים אותו לקלוד קוד, והוא יודע מה עושים עם זה. באמת שזה מאוד פשוט. אגב, אני בדרך כלל לא ממליצה לאנשים להתקין סקילים, אף סקיל, זה הסקיל היחידי חיצוני שאני לא בניתי שאני משתמשת בו, רק שתדעו, לא להתקין סקילים מכל העולם ואחותו, ספציפית Remotion נבדק והוא נחשב בטוח כרגע, אז אני ממליצה עליו, אבל באופן כללי לא למהר להתקין סקילים, זה אוקיי. אז מה קורה כשאני מתקינה את Remotion? כמו שאמרתי, הוא מתקין לי תיקייה, ככה היא נראית, אתם לא באמת חייבים לדעת בדיוק את כל הדברים האלה, למתכנתים שבינינו, אני בטוחה שאתם כבר רואים, מבינים מה יש פה, אני אולי אגדיל את זה קצת, אבל מה שחשוב לי שתשימו לב, זה שיש פה תיקייה שקוראים לה out, ששם הוא הולך לשמור לנו את הקבצים, ואם אני אפתח אותה, מה שתראו, זה בעצם שהוא לקח צילומי מסך, אוקיי? הוא צילם, הוא עשה PNG למה שראינו מקודם, בהתחלה של הוובינר, שזה כל הווידאו החמוד הזה שהוא עשה לי על ההתחלה, ויש לי פה MP4. עכשיו, אני יכולה לצפות פה, ב-IDE, אין שום בעיה, כן? אני לא הייתי חייבת לפתוח את הסטודיו הזה שראיתי לכם בהתחלה, אני פשוט לא עובדת בתוך IDE,
וכשאני לא עובד בתוך IDE, מה שהוא עושה, הוא פותח לי אוי, אני הפסקתי את האוזניות, רגע. בקיצור, הוא פותח לי את הסטודיו הזה בלוקל הוסט, וככה אני רואה את זה. מי שלא עובד רק בטרמינל וכן משתמש ב-IDE, אין בעיה, אתם יכולים להסתכל על זה פה. הרעיון של להיות בתוך האדיטור שלהם, שנקרא סטודיו, זה תכלס כי פעם אנשים היו אשכרה עורכים עם זה. היום כבר אף אחד לא ממש עורך עם זה, אז אין לזה באמת משמעות. אבל בואו נחזור שנייה למה אנחנו רואים פה. פה הוא מוציא ב-out, הוא מוציא לנו את כל הקבצים. פאבליק זה לא קשור, פאבליק זה הפונטים, אבל אני כן רוצה שתשימו לב שהוא שם לי פונטים, כי אני הולכת להתייחס לזה ממש עוד שנייה. וכל הדברים האלה, זה דברים שהוא בונה לעצמו. אתם לא צריכים באמת להילחץ מזה ולחשוב על זה יותר מדי. הוא לקח כל מיני, אני נתתי לו את הלוגוים שלי ושל רימושן ושל קלוד קוד, וכל מיני דברים כאלה. אוקיי, עכשיו, אתם רואים שכתוב פה theme, כל מיני דברים כאלה, ופונטים, אוקיי. הסיבה שאני שנייה מראה לכם את זה, מתייחס לזה, כי הטעות המרכזית שאנשים עושים, וזה כולל מתכנתים מאוד מוכשרים, שאומרים לי ניסיתי רימושן ויצאו לי דברים נוראים. בדרך כלל הסיבה שזה קורה, זה בגלל שהם דלגים על השלב הכי חשוב, והמרכזי, והראשון שצריך לעשות עבודה עם רימושן. אגב, אם שמעתם הרצאות שלי, אתם יודעים שזה משהו שאני אומרת בכל קוד בייס שלנו, בכל תוכנה, צריך להיות לנו, מי שבא מהעולם המקורי של תוכנה מכיר את זה, אבל צריך להיות לנו איזה מקום במוצר, בתוכנה שלנו, בקוד בייס שלנו, שמגדיר איך דברים נראים, אוקיי? אז זה מה שהיה פה פתוח מקודם, שאני עכשיו אקפוץ לזה, קוראים לזה Design System MD, זה סתם שם שלי, אתם יכולים לקרוא לזה, זה איזשהו קונבנציה בקוד שאנחנו קוראים לזה Design System, אבל אתם יכולים לקרוא לזה Design, Guideline, Style, מה שאתם רוצים, אוקיי. עכשיו זה קובץ MD, ובגלל שאני ב-IDE אז אני יכולה לעשות לזה preview ולראות את זה יפה כזה, אבל תכלס ככה זה נראה, כי זה קובץ MD, זה Markdown, Markdown זה סתם דרך שהיום גם agents מאוד אוהבים לדבר אחד עם השני, אבל באופן כללי זה פשוט קובץ מאוד מאוד חמוד, ואם אני שנייה אגדיל את זה, רגע, אז רגע שנייה, יפה. אז מה שאתם תראו, יש לי איזה Design System, שזה בעצם MD מאוד מאוד קצר, שמסביר לקוד בייס, לא רק לרימושן, כל מי שהולך לגעת בקוד בייס שנקרא האתר של הדיגיטלית.com, איזה צבעים אני רוצה, איך אני בונה דברים, כל הסטייל, כן? יש לי פה כל מיני הגדרות של פונטים וצבעים, אבל מעבר לזה יש לי היררכיה, שזה משהו שהרבה אנשים מפספסים בעיצוב, כלומר, גדלים שונים ואיזשהו היגיון של מה מגיע לפני מה, layout, אוקיי? אגב, כל מה שאתם רואים פה נקרא Tailwind, שזה משהו שכשאתם מתקינים את רימושן, הוא שואל אתכם אם אתם רוצים לעבוד עם Tailwind, תגידו לו כן. מושן, אתם יודעים מאיפה הוא לקח את זה? אגב, הוא כתב את הדבר הזה לבד, הוא לקח את כל הדברים האלה מהאתר שלי, והבין לבד איך אני עושה מושן, כי נכון כשגוללים בעמוד הנחיתה שלי, ראיתם שיש כל מיני תזוזות, זה נקרא מושן, ובקיצור ככה הלאה והלאה, אייקונס, וויס, איך אני נשמעת, אגב בואו נראה מה הוא חשב שאני, הוא קלט שאני בלינגרול, והוא אומר שאני warm, direct ו-slightly playful, טוב לדעת, אני slightly playful. בקיצור, איפה זה נמצא ספציפית, פה הוא שם לי את זה בדוקס, אבל זה לא משנה כל כך, מה שמשנה זה שאתם מתקינים את רימושן, אתם צריכים להגיד לו, יש לי Design System, הוא נמצא ב-X או whatever, תחפש את Design System MD, תשתמש פה. זה מה שאני רוצה, זה הכלל הכי חשוב, כי אם אתם לא תעשו את זה, אתם תקבלו וידאוים גנריים מחרידים עם AI סלופ וסגול ודברים מזעזעים, שלא קשורים גם למה שעשיתם, וזהו, בסדר? אז אני רוצה ממש שככה תתרכזו בזה. אוקיי, אז שנייה אם אני חוזרת, רגע, אני אחזור שניונת למצגת שלנו, אם אני אמצא את איפה זה? רגע. יפה. לא. אוקיי. מקסים. בסדר. אז עכשיו שנחזור לזה, בגדול אתם פתאום תבינו מה יש פה.
שזה בעצם הסטרקצ'ר של הפרויקט רימושן שלי, אוקיי? אבל מה שעכשיו יש פה שלא כתוב שם, זה שאני הוספתי לכם סוג של הסברים, מה זה כל דבר, אוקיי? אתם יכולים לצלם את המסך הזה אם אתם רוצים, אבל תשימו לב כאילו שעכשיו יש לי ממש פירוט של מה יש לי בכל אחד. אז הוא מבין שבקופי יש לי דו-לשוני, וכל מיני ככה וככה הלאה. זה של העמוד נחיתה שהראיתי לכם בהולנדית ועוד מזה, בסדר? אוקיי. אוקיי, אז עכשיו בונים. אז עכשיו אני הולכת להראות לכם את הטרמינל, בגלל שאני לא בונה ב-IDE, זה קצת מחרפן אותי. יפה. רגע. share screen, בואו נחפש את ה-IDE שלי. מהמם. בואו נראה שרואים. רואים. מדהים. רגע, יש פה כמה שאלות. האם חיברת אותו לפרויקט, כלומר לספריות של קוד או רק לפרונט? כמו שראיתם, הוא יושב בקוד בייס, הוא לא מחובר רק לפרונט. כאילו ספציפית בפרויקט הזה, ספציפי שעכשיו של הדיגיטלית, כאילו אין בו יותר מדי בק, אבל כן, הוא יושב לי בקוד בייס מאוד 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 גדולים עם בק ופרונט ומה שאתם רוצים. אתם אגב לא חייבים לשמור אותו בתוך הקוד בייס שלכם, אבל זה מן הסתם מאוד מאוד עוזר. והאם אפשר לתת לו קבצי וידאו שצילם לי, לתת לו לערוך לי? כן, חד משמעית, אתם יכולים לתת לו מה שאתם רוצים, אתם יכולים לתת לו עמוד נחיתה שלכם, לינק למשהו, אתם יכולים, אבל מן הסתם ככל שזה רחוק מקומפוננטות, ריאקט, כל מיני דברים כאלה, זה יהיה לו קצת יותר קשה. בסדר, אז מה אנחנו רואים פה? אני אפתח לי את זה פה כדי שיהיה לי יותר קל. אוקיי, אז אתם רואים פה עכשיו בעצם את הטרמינל. כל מה שאתם רואים למטה, עשיתי לו קומפקט, כל מה שאתם רואים למטה זה, למעלה, סליחה, זה פשוט אני מהיום או אתמול, אני כבר לא זוכרת, מבקשת ממנו את כל ההכנות של הוובינר. בסדר, אז בואו נגיד לו עכשיו. Now, רגע, זה נראה לי ממש ממש קטן. בואו נראה אם אתם תראו. Okay, now I want to make a marketing, לא, נגיד לו marketing, בוא נגיד לו ככה, a video about me using my website. עכשיו, לא נתתי לו הרבה אינפורמציה, אבל יש לו הרבה מאוד אסטים ויש לו את השפה הוויזואלית שלי, אז כאילו כביכול הוא יכול לעבוד עם זה, אבל ככל שאתם תגידו לו יותר, תיתנו לו קצת יותר אינפורמציה, מן הסתם זה יותר טוב. אז בוא נגיד לו, the point is to show who I am, what I do, who I work with. בוא נגיד, to try and get new clients. אני לא ממש עובדת עם קליינטים, אבל בואו נראה מה הוא עושה. אני אפילו אמרתי לו רימושן, אז בואו נראה אם הוא יבין להפעיל רימושן, הייתי צריכה להגיד לו רימושן. אבל בגלל שיש לו את ההיסטוריה של השיחה שלנו, אז בואו נראה. אוקיי, let me pull your site. אתם יכולים בינתיים לשאול שאלות. copy leaves, נכון, כי למה, מה זה אומר ה-copy leaves? בגלל שיש לי אתר שהוא גם בעברית וגם באנגלית, אז הוא מחפש איפה הוא הולך לדבר את שתי השפות האלה. ניסיתי לעשות סרטון דמו, got a full picture before I build, מעולה, רציתי שתראו את זה. רגע, אבל כל כך הגדלתי את המסך שאני בעצמי לא רואה מה כתוב שם, אז סורי. אוקיי. Got the full picture. Before I build, here's the type proposal, אוקיי? הוא כמו המתכנן שלי, הוא עושה לי כמו סטורי בורד כזה. Tell me what to cut change. The pitch. 30 שניות
שמסביר who is she, what does she do, why hire her, sourced from your existing site, new composition about Neta, sibling to webinar intro, reuses your theme.js, theme.js הוא, כמו שאמרתי לכם, הוא לקח לעצמו בתוך רימושן את כל האינפורמציה של הדיזיין סיסטם שכתבתי לקוד בייס עצמו, אז הוא חי בתוך theme, אבל עקרונית זה אותו דבר, הוא מוסיף לזה עוד כל מיני מידע שקשור לוידאו, אבל primitive, so it inherits the brand. אוקיי, בואו נראה מה התוכנית שלו. הוא רוצה 30 שניות, סצנה ראשונה, פוטו וייב, שלום אני נטע, בסדר, הוא לוקח את זה גם מההירו של האתר שלי, כי ככה אני פותחת את האתר שלי, וגם כמו שראיתם זה מופיע בווידאו שלנו. משפט אחד, בונה דברים מגניבים עם קוד, הוא פשוט לוקח את הקופי מהאתר שלי, שיווק, פיתוח, עניינים, בסדר, companies, איזה חברות עבדתי, מה המוצרים שבניתי, איזה תוכנות, כל מיני דברים שעשיתי מגניב, ובסדר. האמת נראה חמוד, אבל פה זה המקום שלכם להגיד, שאני רוצה דקה וחצי, ותוסיף גם חלק על הנערף, כן? זאת אומרת, אתם ממש מתחילים לעבוד, לתכנן איתו את הוידאו, וזה החוזקה של קלוד קוד גם אגב, מעבר לזה שהוא בונה לכם את זה, זה שאתם גם יש לכם עם מי לתכנן את זה. אוקיי, ועכשיו הוא שואל אותי 3 שאלות. שפה, האם עברית או גם אנגלית? הוא רואה שיש לי 2 מוצרים בוובינר, לכן הוא שואל, מה הטון, keep it on brand, playful וזה וזה וזה, נורא חמוד, הוא חושב שאני playful, ולוגוס, האם זה בסדר להעתיק את 8 company logos שיש לך, האם זה בסדר לשים את הלוגוס של כל האנשים שעבדתי איתם, say go and answer those 3 and I'll build it, מדהים, אז בוא נגיד בוא נגיד לו, בואו, אני רוצה שתראו שזה פרוגרמטי, tone, keep it, 3, yes, sure, let's go, זה בשבילכם. בסדר, אז עכשיו הוא בונה, ובואו נראה מה עוד שאלתם. יכול להיות שפספסתי, מהיכן ההגדרות של הדיזיין סיסטם? כן, זה היה בהתחלה של הוובינר. כמו שאמרתי, הדיזיין סיסטם חי לי בקוד בייס שלי ללא קשר לרימושן, זה משהו שאני ממליצה לכל, לא קשור לרימושן, כל אדם שעובד עם קוד בייס צריך את זה. רגע, בואו נראה, let me look at the current remotion tree and copy the logos. אוקיי. הוא מתחיל לעבוד. אז בקיצור, דיזיין סיסטם חי לי בכל הקוד, וכשאתם מתקינים רימושן, אם אין לכם את זה, הוא לא יודע מאיפה לקחת את זה, ולכן דברים נראים לא טוב. אז לפני שאתם מתקינים רימושן, עושים דיזיין סיסטם, אם אתם לא יודעים איך לעשות דיזיין סיסטם, אז בשביל זה יש את קלוד קוד, להגיד לו, use I want to create a design system file, MD, and, רגע שנייה, בקיצור, Design System MD, use best practices, בלה בלה בלה. אם אתם עדיין מפחדים ולא יודעים, יש לי באתר, יש לי איזה מדריך של איך לא לעשות, איך לא לקבל Design AI סלופ מכוער, שם זה כזה ממש 3, 4, 5 שקופיות, יש שם סניפט כזה של דוגמה לאיך נראה Design System מאוד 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 בסיסי, ואתם יכולים גם להוריד אותו, לעשות copy-paste או להוריד אותו. ובקיצור זה משהו שהוא, כמו שאמרתי, זה קיים בקוד, בעולם הקוד המון שנים, בדרך כלל פשוט המעצבים היו יותר אחראים על זה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, וזה מה שאני רוצה שתראו, הרי אנחנו מבינים פה על וידאוים, אבל כמו שאתם רואים אין פה וידאו, נכון? אין פה שום עריכה, יש פה קוד, וזה כל הרעיון של פרוגרמטיק וידאו. זאת אומרת, הוא בונה קומפוננטות, הוא ממש בונה קומפוננטות, קומפוננטה זה סתם מילה שלנו שמתכנתים, אבל אפשר להגיד שהוא פשוט בונה את הרכיבים בעזרת קוד, ובואו נראה, אם ממש נסתכל, אז פה הוא בנה לעצמו בעצם את כל השפה, אז הוא קרא לזה copy, אז יש לי פה את האנגלית, let's build, about Neta, companies, ממש כמו שנראה front-end, כאילו כל מפתחי front-end מזהים את הדבר הזה, יש לי פה את העברית, בואו נראה מה הוא עוד עשתה, הוא עדיין היה בקופי, בסדר, קופי, עכשיו הוא משתמש ב-theme שהגדרנו את ה-design system, כדי לבדוק את כל הצבעים ואת כל הדברים, total duration, הוא מקציב זמן לכל דבר שהוא הולך להראות, וכמו שאתם רואים הוא ממש בונה עמוד, אפשר לקרוא לזה עמוד,
והוא מעדכן פה כל מיני דברים פחות רלוונטיים למי שלא מתכנת. The studio, תראו מה הוא כותב לי, let me render the Hebrew version, the studio should hot reload too, you can preview it in localhost. כי אתם זוכרים שהסברתי לכם שאתם יכולים לראות ב-IDE, אין בעיה, אבל ברגע שאתם עוברים לטרמינל, מן סתם הוא יודע שהוא בטרמינל, הוא אומר לי, את יכולה לראות את הוידאו בסטודיו, הוא קורא לזה סטודיו, פשוט כי רימושן קוראים לזה סטודיו, עכשיו הוא אומר, סיימתי את העברית, עכשיו אני הולך לעשות את האנגלית, או both rendered, opened in finder scheme, tell me what to fix, הוא אומר לי איפה הוא שמר אותם, אתם רואים בקובץ של out, מי שהיה פה מקודם ב-ID, אמרתי לכם, תמיד עושה את זה בקובץ של out, והוא מסיים ואומר לי, מה בניתי, תגידי לאיזה דברים את רוצה לשנות, ואתם רואים, הוא שואל אותי, במיוחד הוא שואל אותי לגבי הטיימינג, כי זה באמת הדבר שהוא לפעמים לא כל כך מקבל נכון על ההתחלה, לפעמים הוא רץ מהר מדי, ותגידי לי מה לא עובד וכן עובד. אוקיי, תודה לך קלוד קוד, היית מאוד חמוד. אז עכשיו אנחנו נחזור לאיפה שהתחלנו את הוובינר, מי שהיה פה בהתחלה, שזה בעצם הסטודיו שראינו את הפרומו וידאו שהוא הכין לנו. יותר מדי חלונות, איפה אני? הנה אני, ואנחנו, לא, נטע, הנה, ועכשיו share screen, יפה, מהמם. רגע, אני אוודא אבל שאתם רואים, מהמם, בסדר. אז, פתאום אנחנו חוזרים לאותו מקום שהיינו בהתחלה, אם אתם, נכון? זה בעצם הוידאו שהראיתי לכם ממש בהתחלה של הוובינר, שהוא הכין לנו את האינטרו, ואני בלוקלהוסט, זאת אומרת, אתם לא רואים את זה כאן כי אני משתפת רק את הטאב, אבל אני בלוקלהוסט 3002, לא משנה, למי שלא מפתח, זה פשוט לוקלית אצלי על המחשב, אוקיי? אתם לא צריכים אפילו פשוט לפתח את זה. ובקיצור, תראו מה קיבלתי, עוד שני סרטונים. למה הכל מופיע פה? בגלל שהוא בעצם מרנדר את כל מה שנמצא לי בתיקיית האוט, אוקיי? הכל מופיע באותו מקום. אז בואו נראה, יש סיכוי שזה הולך להיות ממש ממש קרינג', אנחנו זורמים. אנגלית או עברית, בוא נלך על אנגלית. היי, אוקיי, יפה. הוא משתמש בפונט הנכון. מרקטינג, פרודקט, אנג'ינירינג. תראו איזה יופי הוא עושה לי את הלוגוים. פרודקטס of build, נכון, זה באמת המוצרים שלי. מה אני עושה היום? נכון מאוד. חמוד. תראו את ה100 וזה, איזה פדיחה הוא עושה שם. וואי, אהבתי. בואו נראה את העברית. כי לפעמים עם ה-RTL, עם ה-right to left, הוא עושה דברים מאוד עקומים. חמוד, 15 שנים בטק, נכון. מה אתם אומרים? זה עובר מהר מדי קצת, נכון? מרגיש לי שזה עובר מהר מדי. פה הוא עושה אישור לשמאל, זה נראה קצת מוזר. במספרים, גם פה עקום. מהמם, יפה. 80%? אני חושבת שאפילו 90%. עכשיו, זה חד משמעית לא היה קורה אם לא היה לו דיזיין סיסטם. אבל דיזיין סיסטם, כמו שאמרתי לכם, לוקח 30 שניות. מה שכן, אם במקור, מן הסתם, אם במקור האסט שהבאתם לו, נגיד האתר או whatever, כל הרפרנס שהבאתם לו, תמונות, לא משנה, לא היה מספיק טוב, לא היה מעוצב טוב, הקופי לא היה מספיק טוב, אז גם זה לא יהיה טוב. כאילו, אין פה קסמים, הוא לוקח ומתבסס על מה שנתתם לו. אבל בסופו של דבר, להגיע לרמה מאוד מאוד בסיסית, זה לא כזה קשה, פשוט צריך פונטים, היררכיה, כל מיני דברים כאלה. אז כמו שראיתם, אני חושבת שזה ממש מגניב, אבל כמו שאמרתי, יש פה, בוא נגיד לו, יש פה בעיה אחת, זה היה חמוד, זה היה חמוד, זה היה חמוד, ואז אני יוצרת פה. אוקיי, אז אני אומרת לו, אני עושה צילום מסך, ואני מנסה לזכור איך אני עושה את זה. נו, בחייאת. share screen, window. אוקיי, אתם יכולים לכתוב גם
עוד הערות אם תפסתם משהו שאני לא תפסתי, או whatever, משהו לא עבד לכם, אתם רוצים אולי לבקש ממני להוסיף משהו, אתם יכולים בינתיים לכתוב. ואני הולכת לדסקטופ, אני גוררת לו את זה, רגע, אני חושב שאתם רואים אותי, יפה. ואני אגיד לו, רגע, אני אזכור את זה, אני אגיד לו, מה זה היה? revenue. The revenue stat looking off comes out of the think box. Please fix. היה עוד משהו שרצינו? הייתי לא. הכל היה בסדר. כן. השורה שהוא מראה לי את הקליינטים רץ לי מהר מדי. נכון? אז בואו נעשה also the slide showing the logos moves too fast. Show it for like 0.5 seconds more. וכמו שאתם רואים זה עריכת וידאו עם קלוד קוד ורימושן. בתור מישהי שערכה וידאוים לפני 1.5 מיליון שנה, ממש קצת, רק בבצלאל, אז כן, אז היינו כמו כל עריכת וידאו. אם הייתי צריכה עכשיו להעריך את השנייה, אז הייתי צריכה למצוא את הקטע הזה ולעשות, לגרור את זה יותר וזה, שזה באמת במקרה הזה שטויות, אבל נגיד עכשיו לשנות את הקופסה הזאת של איפה שהטקסט נמרח לנו, זה מעצבן, הייתי צריכה לחזור לתוכנה שבה אני הכנתי את זה, נכון? לסדר את זה, להחדיר את זה, לרנדר את זה מחדש, אז הוא עושה את זה בצבן. רגע, ומה הוא אומר? למה התכוונת באוטומציות דינמיות? שאלה מעולה, כי אם זה לא הסברתי, אני אסביר את זה שוב, בינתיים שהוא עובד, וישור לשמאל במקום לימין, נכון, זה היה הפיקס של העברית, אבל פשוט אני לא רוצה בגלל אתם רואים, זה לוקח זמן, אנחנו צריכים להסתיים, אבל אני רוצה להראות לכם תיקון, ובזה אתם יכולים, אם אני אגיד לו גם תקן לי את העברית, פשוט תתקן את העברית, הוא יודע מה זה RTL, הכל בסדר, אבל מה שחשוב לי להראות לכם שעשיתי סקרינשוט, כאילו אל תגידו לו פשוט, תתארו לו, אתם יכולים, אבל הרבה יותר קל פשוט לעשות לו סקרינשוט, הוא מבין את זה לגמרי, והנה הוא אומר לי, עכשיו הוא אומר לי שזה אמור להיות מתוקן, וגם הלוגוס. אבל לפני שאנחנו נראה את זה, שאלו אותי למה התכוונתי באוטומציה ודינמיות, כי זה מאוד מאוד חשוב. אז מה שאני רוצה שתבינו, יש משהו בריאקט, אוקיי? שנקרא פרופס, שזה כאילו, אתם לא צריכים להכיר את הצד הטכני, אבל בגדול זה דרך להזריק, לקחת תבנית של קוד, ולהזריק לה מבחוץ מידע באופן דינמי, אוקיי? אז מה זה אומר אצלנו? ככה זה ממש בנוי פה, אז מה זה אומר אצלנו? אם אני אחזור שנייה לסטודיו, מה שנקרא, איפשהו תיקן, אז אני גם רוצה להראות לכם שאין פה קבצים חדשים, כי הוא דורס את הישנים. אם אתם לא רוצים אגב שהוא ידרוס את הישנים, צריך להגיד לו את זה בפירוש, אוקיי? אבל באופן כללי, כל פעם שאתם מבקשים ממנו לתקן, מן הסתם הוא ידרוס את הקודם, בואו נראה אם הוא הצליח, ביקשנו ממנו את האנגלית, נכון? בלה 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 בלה, זה רצינו שיקח יותר זמן, בואו נראה. מעולה. מדהים. גם הם רצים יותר לאט וגם אני רואה את זה יותר טוב. ובלה בלה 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 בלה. מהמם. תיקן את זה. אני קצת פסיכית של עיצוב, אז הייתי עכשיו גם מבקשת ממנו לתת פה יותר ספייס בזה, ושהrevenue, המילה revenue צריכה להיות באותה שורה של זה, אבל אני קצת פסיכית, אבל באופן כללי הוא הבין מה הוא רוצה לעשות. אוקיי. עכשיו, פרוגרמטיק, אני ממש רוצה שלקראת סיום זה יובן. מה זה אומר פה פרוגרמטיק? אז בואו נראה, יש לי גם אנגלית וגם עברית, גם מה שעשיתי בבוקר, בואו נסתכל שנייה על מה שעשיתי בבוקר, כי פה זה ממש ברור. אוקיי, בואו נסתכל על השקופית הזאת, אוקיי? איך מכינים סרטונים עם בלה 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 בלה, לייב וובינר, אוקיי. כשהוא הלך ועשה את האנגלית, רוצה שתבינו פה משהו, making videos, הוא לא יצר מחדש סרטון מאפס,
שזה בעצם ליצור סרטון. יש לו קופסה, נכון, ראינו תסריט, היה לו תסריט, הכנו תסריט ביחד. התסריט זה קופסאות, והוא מזריק כל פעם לאותו מקום, בגלל שזה קוד, איפה שהטקסט הזה נמצא זה קוד, אוקיי? זה הכל פה בנוי בקוד. הוא מזריק לי את העברית. העברית שמור לו בקובץ, והוא מזריק. פה זה נראה לכם, אוקיי, so, מה הביג דיל, נכון? אבל ראינו בהתחלה, ואני אחזור עכשיו למצגת, ראינו בהתחלה שאתם יכולים לעשות את זה גם על 200 סרטונים, ואתם יכולים לעשות את זה גם על דברים דינמיים מהדאטאבייס שלכם. או אם אין לכם דאטאבייס, אתם פשוט רוצים לעשות מלא סרטונים, אז כמו שאמרתי, בוא נגיד יש לכם 50 לקוחות בעסק שלכם, אוקיי? ואתם רוצים לעשות להם סרטונים, תודה שאתם בעסק, אנחנו ממש מעריכים אתכם, בלה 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 בלה. במקום לשלם לעורך וידאו וכל מיני דברים כאלה, אתם יכולים פשוט להכין CSV, להגדיר את הטיימליין של הוידאו, לתת לו אסטים, הלוגו שלכם, כל מיני כאלה, ולהגיד לו, תכין לי סרטון לכל לקוח שלי, הנה השמות שלהם ושם החברה שלהם. ואז הוא עושה את זה פרוגרמטיק, בגלל שהוא לא צריך ליצור הכל מ-0 בווידאו, הוא פשוט מחליף את השמות בכל רינדור. ואני רק חוזרת מהר למצגת. מישהו שאל, טוב, עוד מעט נעשה שאלות. אני רוצה ככה לעשות כמה דברים. כי אמרתי 45 דקות, ואני רוצה להשאיר זמן לשאלות, יש לנו 4 דקות לשאלות. אז לסיום אני רק אגיד תודה לכל מי שהקשיב, לכל מי שהצטרף, וכל מי שיקשיב בהקלטה. אני כותבת על הכל בטוויטר, כמו שאמרתי, הסיבה שעשיתי את הוובינר הזה, אני לא חיה מהרצאות של לקהל הרחב וסרטונים וכאלה, אני עושה את זה נטו, כי אני נורא אוהבת לשתף ידע, וכי בחודש האחרון אני השתמשתי ברימושן להמון דברים, וזה כל כך נהדר שאמרתי, אנשים חייבים להכיר את זה, ושתיים, בגלל שכל החברים שסיפרתי להם את זה אמרו, נטע, רימושן לא עובד לי. את אומרת שזה מדהים וזה לא עובד. אז רציתי להראות למה זה כן עובד ואיך שזה כן יעבוד, פשוט צריך להיות מאוד ברורים לגבי הדיזיין סיסטם שלכם, שבמילא צריך להיות לכם, אם אתם מתכנתים, במילא צריך להיות לכם בפרויקט. אז הברקוד זה לאתר שלי, יש שם עוד הרצאות, עוד סרטונים, עוד וובינרים, ובכלל כל מיני דברים, מה אני עושה וזה, ובטוויטר אני כותבת על הכל, אתם יכולים גם לינקדאין, אני פחות שם, אבל אתם יכולים. זהו, עכשיו יש לנו 3 דקות לשאלות. אז מישהו שאל, את ממליצה לעבוד על הסרטונים בברנץ' נפרד, או אין לזה משמעות? אין לזה משמעות. כמו שאמרתי, הראיתי בהתחלה, אני לא יודעת אם, אלי, אני לא יודעת אם היית בהתחלה, אבל הראיתי ב-IDE, הראיתי שזה ממש יושב לי בתוך הקודבייס, אבל בספרייה נפרדת, תקיעה נפרדת, אז זה לא נוגע לי בקודבייס, אפשר לא לשמור את זה, אגב, אתם לא חייבים לשמור את זה בקודבייס שלכם, אתם יכולים לעבוד ולמחוק את זה, אין שום בעיה. ומלבד רימושן, איזה עוד סקילים יש לך על קלוד, אני וסקילים בסיסיים, אז לא היית כנראה בהתחלה, אבל אמרתי בהתחלה שזה הסקיל היחידי שאני משתמשת בו שהוא של מישהו אחר, ולא סקיל שאני כתבתי, או סקיל שכזה מגיע אוטומטית עם קלוד קוד כטולס בתוך קלוד קוד, מהסיבה הפשוטה שסקילים, להתקין סקילים מהאינטרנט זה דבר, או MCP זה דבר מאוד לא חכם, אתם לא יודעים מה יש שם, מי יצר את זה, וזה אחלה דרך לפרוץ לכם לדברים. sharing is caring, נכון, בגלל זה אני אוהבת לעשות את זה, תודה רבה לכולכם, ומי שפספס את ההתחלה, אל תדאגו, הכל מוקלט ויעלה, ואני כן אגיד לסיום שגם הוספתי לא מזמן באתר שלי הצטרפות לניוזלטר, כדי שלא תצטרכו כל פעם לחפש איפה אני עושה את הוובינרים האלה, ואתם מוזמנים להירשם. אז אני אפסיק את השיתוף, ואני אגיד לכם תודה, וזהו, ובאמת אתם מוזמנים תמיד לשאול אותי שאלות באיפה שאתם רוצים, והיה ממש כיף, וזהו, ושיהיה לכם אחלה יום. ביי. תודה גם לכם, תודה.